צריך להגיע לפסדות. הבא נקרא. אתה מרגיש לי את זה. אני שבת על ישר. עברנו 10 ימים מטורפים, קיבלנו אהבה ואנרגיות מכל המדינה. ההיכל היה מלא בישראלים וזה גרם לנו לשחק הרבה יותר טוב ולרצות ככה לנצח בשביל כל המדינה הזאת. החבורה פה הוכיחה אומץ, לכידות, מנטליות חזקה, ועשתה פה דבר מדהים. אנחנו גאים להיות ישראלים, מרגישים מבורכים שנפלה בחזקנו הזכות לייצג גם את המדינה ולגרום לכל כך הרבה שמחה. וזה הזמן שוב להגיד הרבה תודה לכל מי שתמך בנו, לקהל, כל מי שעמד מאחורינו, לשחקנים המדהימים האלה, לצוות שלי, וכמובן לכם. תודה רבה. ראש הממשלה, תודה רבה לך שאתה לא מפספס אף הזדמנות לפגוש את האלופים שלנו, ואני מזכירה לך שבארבע שנים האחרונות זה קרה לך הרבה. וזה אומר שיש לנו הישגים אדירים בספורט הישראלי, ואנחנו גאים על כך, וזאת המדיניות שכמה שיותר נשחק בחול וכמה שיותר נארח תחרויות בארץ. הנבחרת שלנו עשתה הישג מדהים, 3 פעמים הגיעה לאליפות ופעמיים זכתה ברצף. אני רוצה להראות לכם משהו, זה מה שלמדתי בבית ספר עממי. זאת נקודה אחת, 2 נקודות, זה כבר קו. עכשיו אתם צריכים להמשיך בקו הזה. ואנחנו עקבנו אחריכם בנשימה עצורה. ההצלחה שלכם הייתה כבירה, מרשימה מאוד, עם רוח לחימה אמיתית, ואני חייב להגיד שעם תוצאות מדהימות. פעם שנייה לנצח באליפות אירופה, שנה רצופה, 2 שנים רצופות, זה כבר התחלה. עכשיו צריך לדאוג שאנחנו נשמור על 2 האלה, תביא את השלישית. אל תוותר. אל תוותר, הולכים לכל תחרות כאילו הולכים להפסיד ומנצחים. תזכרו את העיקרון הפשוט הזה. אבל יש דבר נוסף שאני רוצה להגיד לכם, שישראל היא מעצמת IT, מעצמת מים, מעצמת סייבר. לאחרונה נתברר לי באמצעות שרת התרבות שאנחנו גם מעצמת ג'ודו, ועכשיו אנחנו רוצים להיות גם מעצמת כדורסל. בוא נגיד מעצמת צעירה של כדורסל. בואו נתקדם, צעד אחר צעד. ההישג שלכם הוא אדיר. הבאתם כבוד למדינת ישראל ואתם ממלאים אותנו באמת בגאווה. כל הכבוד לכם. תמשיכו. כל טוב.